כולנו מסכימים עם העקרונות של המפלגה, אבל האם יש להסכים ולתמוך בדרך שבה המפלגה הציגה ואמרה את הדברים? שאלה ב', לפעמים יש אווירה שרבנים ממקומות אחרים חושבים מלמדים פוסקים שלא חושבים מלמדים פוסקים כמונו, הם סוג ב' ולא מבינים שום דבר ממה שהם אומרים. הרי לומדים שאלו ואלו דברי אלוקים חיים. זה שתי שאלות על מלחמתה של תורה, אבל הן שונות מאוד. השאלה הראשונה היא על דעות מקולקלות, שהן לא אלו ואלו דברי אלוקים בחיים, שהן לא 70 פנים לתורה, 71 מחוץ לתורה, כגון שאפשר לפתוח חנויות בשבת, כגון שאפשר להתחתן איש עם איש, וזה מות יומת וזה מות יומת ועוד דברים כאלה שזה מחוץ לתורה, אז צריך להילחם בכל תוקף. אבל יש דעות ששתיהן בתוך התורה, ואלו ואלו דברי אלוקים חיים, אז למה להילחם? כי אני חייב על פי תורה להילחם על הדעה שאני חושב שהיא נכונה. ולכן התנאים מתווכחים, המוראים וראשונים ואחרונים, אבל אלו ואלו דברי אלוקים בחיים. אז אם ככה, שיהיה כתוב בשולחן ערוך כל הדעות, ושהשולחן ערוך לא יכריע. אבל אם אלו ואלו דברי אלוקים בחיים, איך יש הכרעה? אומר המהר"ל, זה אמת וזה אמת, אבל זה יותר אמת. זה 60 וזה 40, זה 70 וזה 30. זה יש 8 נימוקים, יש 4 נימוקים. ולכן אנחנו חייבים ללכת על פי מה שאנחנו חושבים שזה הכי אמת, ולהילחם על הדעות שלנו. יושבים בסנהדרין, מתווכחים. וכל אחד חושב, הוא מצווה על פי השם, להילחם על מה שהוא מבין, כמובן על פי דרכה של תורה, שזה נכון. אז גם זה מלחמה. אבל זה לא אותו סוג. המלחמה הראשונה היא מלחמת התקפה. אני צריך לצאת לקרב ולמגר את כל הדעות הרעות שהן כרקב לבית ישראל. הדעות השניות, המלחמה השנייה, זה מלחמת הגנה. אין לי שום דבר נגד אחרים. שהם יהיו מה שהם, אבל שלא יפריעו לי להיות מה שאני. אני לא חבדניק, אבל לא אכפת לי שיש חבדניקים. שיהיו בריאים, אני לא מפריע להם. אבל אם הם יכריחו אותי להיות חבדניק, אני אתגונן. כי אני לא רוצה להיות חבדניק. אני מוכן ללמוד ספר התניא,
מוכן ללמוד הכל. ואני לא ברסלב, מוכן ללמוד ספרי רבי נחמן, אבל שלא יכריחו אותי להיות ברסלב. יתקיפו אותי, אני אתגונן ואני אלחם כדי לא להיות. וכן הלאה. וגם אני לא חרדי, אבל יש שם דברים טובים, יש דברים מעולים. ואני מוכן ללמוד ולקרוא הכל. אבל שלא יכריחו אותי להיות חרדי, אני לא חרדי, אני ציוני וכן הלאה. אבל אני לא מפריע להם. הם מבינים שצריך להיות לא ציוני, על פי שיקולים, שיבינו. לא מפריע להם. אבל אני לא אתן שימחקו ממני מה שאני השתכנעתי ולמדתי שצריך להיות. הראשון זה מלחמת התקפה, השני זה מלחמת הגנה. כך כותב הרב קוק. בעין היה ברכות דלת ה' המתן עד שיכנסו בעלי טריסין. החכמים נקראים בעלי טריסין. מה זה טריס? מגן. למה בעלי טריסין? למה לא בעלי חרבות? אומר הרב, יש מלחמת מגן ומלחמת תגרה. תגרה זה התקפה. אל תתגר בהם מלחמה. אם הם מתקיפים, תתגונן, אבל אתה אל תתקיף. מלחמת תגרה מכוונת להפיל האויב ולאבדו. מלחמת מגן להחזיק מעמד עצמו. יש אויב, אני חייב לחסל. אני חייב לחסל עובדי עבודה זרה. אני חייב לשרוף את הכל. שרוף וקלה. כי זה מרכיב את המין האנושי. ויש מלחמת מגן. להחזיק מעמד עצמו. כן. הידיעות הרעות, כשנלחמים עליהם, צריכים לצאת במלחמת תגרה. לאבדם עד היסוד, לבל ירעילו בארסם. צריך לדבר בתקיפות גדולה מאוד. אי אפשר לומר, על איש שמתחתן עם איש, יש לו סגנון אחר. אין לו סגנון אחר. הוא סוטה. למה אתה אומר אותו סוטה? זה מעליב. אני לא מעליב אף אחד. אבל השיטה הזאת היא סטייה. היא תתפשט, היא תרכיב את כל המין האנושי. גם כתוב בתורה. אישה כי תסטה. למה כי תסטה? היא מגוונת. לא נכון. זה סטייה. זה לא נורמלי. צריך לדבר בצורה ברורה. ידועים דברי המאור הקטן, הרזה, ריש פסחים, שכתוב שהתורה יקמה 8 אותיות ולא הוציאה דבר מגונה מפיה, שלא כתבה בהמה תאומה, אלא בהמה אשר איננה תאורה. כך אומרת הגמרא פסחים בהתחלה. אור ליום שישי. מה זה אור? אור לערב פסח, זה לא אור, זה חושך. לא, אל תגיד חושך. מקשה הרזה. אבל תסתכל פרשיות על הלכות כשרות. תמה, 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 תמה. אומר ודאי, זה נוגע למעשה. צריך לדעת אם זה תמה או לא, אוכלים או לא אוכלים. פרשת נוח, זה לא בשביל לאכול. אז למה אתה אומר תמה? למה לדבר ככה? אז יש משל של המגיד
מדובנה, שהגיע לאיזה עיירה, מה עם מנחה? כבר התפללנו. אולי אפשר עוד מניין? לא, הנה, רק 9. הנה, שם, הוא. זה חיים הגנב. רגע, אתה ראית אותו גנב? אתה ראית אותו גונב? לא. אז למה אתם מדברים עליו? חיים גנב. אסור להוציא שם רע. שלום עליך, רב חיים. הוא כבר רב חיים. כל יום הוא בא להסביר, שלום רב חיים, שלום רב. בסוף הוא אומר, אני צריך להעביר כסף לפדיון שבויים שם מחר. אולי מישהו נוסע שם? כן, העגלון רב חיים. איזה רב חיים? נו, העגלון. לא מכיר רב חיים? נו, יש לי מניין ביום הראשון. אתם מטורפים? אני אתן כסף לבן אדם שחשוד על גזל? וכסף של פדיון שבויים? אבל הרב אמר, כי זה לא נוגע למעשה. זה נוגע להשלים מניין. אבל עכשיו זה נוגע למעשה. אסור לתת לו את הכסף הזה. אז צריך לומר דברים ברורים. הוא חשוד על גזלה, אסור לתת לו את הכסף. אז אי אפשר לדבר בצורה עדינה. כמו שראיתי הודעה לפני שבועיים שלום, רב אחד באנגליה נעף עם אישה אחת בקהילה ותפסו אותו, והוא הודה, שמה הוא הודה? לא נהגתי כנוהלים המקובלים. מה זה? ככה מדברים על ניוף? חייב מיטה, מה זה נוהגים מקובלים? לא כתוב בתורה שמי שבא לשתיש לא נהג כנוהגים אלוהים המקובלים. לא, מות יומת. אז אי אפשר לדבר בצורה כזאת צמחונית על דברים כאלה. צר מלחמת תגרה. אבל דברי תורה, שגם האוסרים כהמתירים, הם דברי אלוקים חיים הם. אלו ואלו דברי אלוקים חיים. רק שכל אחד מחויב להחזיק בדעתו, שהיא לפי דעתו מכוונת למיטה של הלכה, ולעשות מעשה כבותה. אני חייב להחזיק בדעתי. אסור לי לבטל דעתי. אפילו בבית הדין, אפילו בסנהדרין, אני לא יכול לומר, או מי אני הדל וזה הרב הגדול, אז אני פוסק כמו הרב הגדול. אסור לך. לא תענה על ריב, לא תענה על רב. אסור לך. אתה חושב כמותו, לך הביתה. אין לנו מספר 23, 22. אתה חייב לומר מה שאתה חושב. אם לא, אתה מיותר, לך הביתה. לכן לא מושיבים רב ותלמידו, אב ובנו, כי הוא יגיד אותו דבר. אז מה שואלת הגמרא? מה עם רב הונא ורב חסדא? הוא תלמידו בגרסה, לא בסברה. כלומר, כל מה שהוא יודע, הוא יודע מרבו. אבל יש לו סברות עצמאיות, אז הוא יכול לשבת. אז אדם מחויב לומר מה שהוא חושב. מה שהוא חושב שצריך לחשוב, או מה שהוא חושב שצריך לעשות. על כן, אין אינה כי היא מלחמת מגן. למצוא מעמד למעשה, על פי דעתו, אבל פי שגם דעת זולתו היא דעה שלמה, וממקור קודש היא נובעת. זה קדוש, זה קדוש, אבל אני מגן על דעתי. אני לא תוקף. על כן, יקראו תלמידי חכמים המתעסקים באלו הוויכוחים, בעלי טריסין, תופסי מגן. אמנם לפעמים מדברים בלשון חריפה, זה סגנון, כן. הרב"ד כותב כמה פעמים על הרמב״ם, שוב טעות. מה זה שוב טעות? מה זה?
שוב טעות. הרב הזה, לא. ביטויים חריפים. זה מלחמתה של תורה. לא, לא לשים לב. נגד הרזה, הוא כותב עוד יותר חריף. כי הרזה היה צעיר ממנו. והרזה חלק על הריף. ולחלוק על הריף, זה היה נחשב, זה לא ייתכן. אפשר לקבל אנציקלופדיה לגדולי ישראל, ערך רבד, אברהם בן דוד, מפוסקיר. בצרפתית, פוסקייר, פוסקייר. אם כן, ואז הוא תוקף אותו במילים שאי אפשר לתאר. אבל זה מלחמתה של תורה. זה לא, לא. או, איך כתוב? האב ובנו, הרב ותלמידו, נשים אויבים זה לזה. חבר נשים, חברים, אוהבים זה את זה. כמו שכתוב, את והב בסופה. בסופה, והב, אוהבים, רבד. מה זה פה? זה לא הקרח. כתוב פה יוד, צריך א', נראה אם זה זה, רבי אברהם, אברהם בן עזרא, אגב, נפתח לי במקרה, רבי אברהם בן עזרא, שהתווכח עם רבינו תם. אז הוא כותב לרבינו תם שהוא עפר לעומתו. זה לא כתוב פה. רבי אברהם בן דוד. רבי אברהם בן דוד. המאור, המאור הקטן, הרזה. זה המאור אינו מאיר. תואנה ועיוורון. ומי שקרא לו מאור, לא ראה אור מימיו. חשב בעיניו לחדש חידוש גדול, והוא מן הבלעות שלנו. זאת אומרת, זה חידוש קטן שיק, שהוא גנב ממני. וקורא עכביש יארוג, כי הכל הבל ואין בו מועיל. גנוב ומאיתי, וכולם מילתא דידי היא. והצרפתי, זה רש"י, והצרפתי נשתבש, וזה הזנב, הולך אחריו, לא ידע בין טוב לרע. אמר אברהם, לא הקושיה קושיה, ולא התירוץ תירוץ. הראשון הבל, והשני שקר. ברוך אשר שהחייני, והאיר את רוחי וזרני לגלות שקריו, ולהחזיר עטרה ליושנה, ולא עזב תורת אמת, אשר נתן לנו ביד כסילים. אבל לפעמים הוא אומר, בחיי ראשי, דבר טוב הוא אומר. איך הוא מדבר ככה? בסוף ההתכתבות, הנה אני אומר, כמה דחוק חור זה לצאת ממנו הפיל שאתה קורא אליו. בסוף הוא מסביר למה הוא כתב ככה. כי הרזה היה ספרדי והרבד אשכנזי. הספרדים אשכנזים הם מנומסים. גוד מורגן הר פרופסור, גוד אבן הר דוקטור.
הספרדי, מה שלומך, חתיכת נבלה, שתוק אידיוט. וזה השפה. אז הוא אומר, לא יקשה בעיניך כל מה שתראה בה, כי אני רוצה להתנהג עמך על מנהג הספרדים. זה הנימוס המינימלי לדבר כמנהג הספרדים. הוא ניסה, אבל זה לא באמת, שלא כיבד אותו, וכל. דרכה של תורה. כשהיה בא תלמיד את הרב עובדיה יוסף, שהרב יוסף מאוד אהב אותו, נתן לו סתירה. פעם בעיתונאי חילוני, שהוא מאוד אהב אותו, נתן לו סתירה. הוא יצא מזועזע, אמר, אלימות. לא מבין כלום. אוהב אותו, נותן סתירה. מישהו פה קיבל סתירה? לא, צעירים מדי. זה מלחמת מגן שחייבים להגן, אבל לא באים להרוס את הדעות של אחרים. מיני, מיני ומינך התקלה סילאה, ממני וממך. יהיה שבח לקדוש ברוך הוא. כן. אני לא יכול ליצור טעות אצל התלמידים ביחס לרבנים? כאילו הרבנים הגדולים, בינם בין עצמם, למרות הביטויים החריפים הם מכבדים, אבל התלמידים יכולים ליצור ככה... התלמידים הם רגילים לסגנון של הרב, הם לא נולדו אתמול. אז הם לא מתבלבלים. אבל בי, שפעם הייתי באיזשהו מקום, מישהו אמר, הרמב״ם אומר שטויות. זאת אומרת, ככה אתה מדבר לרמב״ם? הוא אומר, כן, ככה גם הרבד מדבר. אתה עוד לא הרבד. וגם זה לא אומר שהתלמידים מותר לדבר ככה. זה כתוב בספר כתר שם טוב. שהבעל שם טוב היה לו יריב, רבי נחמן מהורודנקו, שכל הזמן דיבר נגד הבעל שם טוב. יום אחד הוא שמע, רבי נחמן, תלמידים מדברים נגד הבעל שם טוב. אמר להם, נפלתם על הראש? ככה אתם מדברים על אדם קדוש? אבל אנחנו חוזרים על המילים של הרב. לי מותר, לכם אסור. הוא אמר משל על שני אומנים של המלך, שעבדו 10 שנים לעשות לו כתר. בסוף צריך לקבוע את היהלום שבכתר. זה אומר בכו, זה אומר בכו. אתה לא מבין, אני לא מבין. הפעם אתה טועה. אני לא טועה, אתה לא ישנת כנראה מספיק הלילה. אני ישנתי מספיק, אתה כנראה לא... התחילו לצעוק אחד על השני. אדם ברחוב ראה את הפינג פונג, החליט להתערב, ואמר, נכון, אתה לא מבין כלום. אמר השני, בואי נה, בואי נה, בואי נה. שלא יודעת מה אתה מתערב. אתה יודע שבנינו יחד את הכתר של המלך 10 שנים? אלא בסוף, הנקודה הזאת היא בנפשנו. לכן מדברים בתקיפות. אתה נקפת אצבע לבנות את הכתר של המלך? אתה בכלל לא ראית את המלך? בכלל אתה יודע איזה מלך? שתוק אידיוט, עוף מפה. לכן, זה, יש להם מותר, ולתלמידים לנו אסור. זה לא אותו דבר. והתלמידים לא מכירים את רבם. הם לא אמורים להתבלבל. יום אחד, תלמיד ישיבה התנפל על הרב גורן בבית קברות, עם סכין להרוג אותו. ברוך השם, זה. אמר השופט, למה עשית את זה? ראש הישיבה שלי אמר, קראו לראש הישיבה, אתה אמרת, אני חס וחלילה. אלא מה אמרת? אמרתי שהוא עקר את כל התורה כולה. מה עושים לבן אדם שעקר כל התורה כולה? צריך להרוג אותו. לכן, התלמיד טעה. צריך
להיזהר. כן. איך מבדילים בין דבר שצריך לעשות עליו מלחמת מגן למלחמה... אם זה בפנים או בחוץ. אם זה בפנים או בחוץ. 70 פנים לתורה, זה בפנים וזה בחוץ. זה נגד התורה וזה בתוך התורה. הבנות שונות של התורה. מה? גם הרפורמים אומרים שהם בתוך התורה. בסדר, הם יכולים לומר מה שהם רוצים. יש על זה תשובה של הרב סולוביצ'יק. יש פה החוברת הקטנה, שכחתי את השם, שאני מביא את ה... על הרב סולוביצ'יק ועל הקונסרבטיבים. האם או למה הוא לא מוכן לדבר איתם, בלה בלה בלה. הוא אומר, זה חוברת דקה שנקראת הגריד על הפרק או משהו כזה. מה? על משמרת העדה. הוא אומר, יש שלושה תנאים, אומר הגריד סולוביץ'. א', שמי שעוסק בזה הוא למדן גדול. כמו שלעסוק ברפואה צריך להיות רופא, לעסוק במתמטיקה, לעסוק במתמטיקאי, כדי לעסוק בתורה. יפסוק, צריך להיות למדן גדול, ולא כל אחד. הוא היה מזהיר בישיבה באוניברסיטי, בטקס של קבלת סמיכה לרבנות. לא בגלל זה מותר לכם לפסוק. ב', צריך להאמין בקדושת התורה שבכתב ושבעל פה. ג', צריך לפסוק הלכה על פי הקטגוריות המקובלות, כל הדורות, איך פוסקים הלכה. כלומר, הראשונים עושים כמו המוראים, ואחרונים כמו הראשונים וכן הלאה. אבל אתם, איך אתם יכולים לטעון? אם אתם מחללים שבת, אם אתם עושים שירה מעורבת בבית הכנסת, אז איך אתם יכולים לטעון שזה התורה וקדושת התורה ודרכי התורה? לכן, אין לי מה לדבר איתכם. צריך תלמיד חכם גדול. יש בדיחה שבגרמניה הרב אורתודוקסי שאל הרב רפורמי, איך כבודו פוסק הלכה? הרי כבודו לא יודע כלום. הוא אומר, מה הבעיה? אם זה, אני לא יודע, אז זה ספק. אם זה מדורייתא, להחמיר. אם זה מדרבנן, להקל. זה ספק, כי הוא לא יודע כלום, אז הכל ספק. אמר לו, אבל איך כבודו יודע אם זה מדורייתא או מדרבנן? ספק. אם כן, זה מדרבנן, אז צריך להקל. צריך להחד, הכל מותר. לא, זה לא. ככה אי אפשר. אני נזכר שפעם היה, כשהייתי צעיר מאוד, 16, לא זוכר. אז הרב רפורמי אמר לי, פגשתי אותו במסעדה לסטודנטים. הרבנים אומרים, גדול המצווה ועושה, ממי שאינו מצווה ועושה. ואני אומר לו נכון, גדול מי שאינו מצווה ועושה, ממי שמצווה ועושה. אמרתי לו למה? כי מי שמצווה ועושה, הרי הוא מצווה ועושה, והוא לא מצווה ועושה. הבנתי את השיטה שלו. אמרתי, להיפך, הוא לא מצווה, והוא עושה. הוא מצווה, והוא עושה. קוראים לזה דמגוגיה. ואחר כך חידשתי חידוש. זה נדיר מאוד שאני מחדש חידושים, לכן כל חידוש הוא יקר מאוד. זה כזה מין גאווה עצמית. אמרתי לו, יודע לי כבודו, שגדול המצווה ועושה, מהמצווה ואינו עושה. זה חידוש שלי, שלא נמצא לא בראשונים ולא באחרונים. זה חידוש שלי. תגידו, זה פשיטה? פשיטה, פשיטה, וזה. זה חידוש שלי. לכן הוא יקר לי מאוד. גדול המצווה ועושה, מהמצווה ואינו עושה. טוב, עד כאן.